כשאנחנו חושבים על הגנה עצמית, מיד עולות לנו בראש שיטות כמו קרב מגע, הישרדות, כאלה שצרכו כאן אצלנו ומתמחות במתן מענה לסיטואציות הישראליות. כמובן ששניים מהמורים בסדרה הזאת ייצגו גם את השיטות האלו. אך תתפלאו לדעת שגם שיטות שנתפסות בינינו כספורטיביות, כמו ג'ודו, ג'יו-ג'יטסו ברזילאי, או מסורתיות, כמו קראטה או אייקידו, שמות דגש רב על הגנה עצמית לרחוב ולחיי היום-יום. מיטב המורים בשיטות אלו ילמדו אתכם טכניקות פשוטות ויעילות למצבי חירום. מוכנים? בואו נתחיל. סער תלמור הוא אחד מחניכיו הבכירים של גדי שור, מייסד שיטת הקור אייקידו, שיטה המבוססת על האייקידו יושינקן, ומוסיפה לו אלמנטים אפקטיביים של קיקבוקס, הגנה עצמית וג'יו-ג'יטסו ברזילאי. לסער חגורה שחורה ביושינקן אייקידו דן 3, חגורה שחורה דן 1 בקיקבוקס, ובצה"ל שירת כמדריך קרב מגע. באקדמיה שלו, שידוקן, מחנך סער את תלמידיו לשפר את יכולות הקרב שלהם ביחד עם האלמנטים המסורתיים של האייקידו. בכל זאת, במטרה להפוך ללוחמים טובים יותר, גם פיזית וגם מנטלית. אוקיי, סער, אהלן. אהלן, בוקר טוב. בואו תספר לצופים קצת מי אתה, באיזה שיטה אתה מאמן. אוקיי, קוראים לי סער תלמור. אני דן 3. אני מורה בשיטת קור אייקידו. וקור אייקידו זה איזשהו זרם של אייקידו? קור אייקידו זאת אומנות לחימה, ששמה לה לדגש להתחקות אחרי הדרך של ממציא האייקידו מוריו שיבה. השיטה עצמה כעיקרון נתמכת בעקרונות גם של היושינקן אייקידו, שזו שיטה שממנה הגענו, וגם תכנים חדשים, יותר עכשוויים, יותר מודרניים. יפה. אוקיי, אז מה נראה היום בהקשר של הגנה עצמית? והיום אנחנו נראה שני טכניקות של התקפה של סכין. אחת קצת קשה, השנייה קצת יותר קלה. מעולה. הוא בא לדקור. אני מקמר את הבטן כלפי פנימה, יד ימין יוצאת החוצה, יד שמאל, לצורך העניין כרגע, יושבת על האמה עצמה. השלב הבא, היד מחליקה לשורש פרק כף היד. מפה אני מושך את התנועה לאחור בסיבוב של 180 מעלות. אני לצידו, רגל קדמית תמשוך לאחור, ואני סוגר את הסיבוב כאשר כל האגן וכף היד נסגרים אל כף היד של היריב. הגענו לנקודה של הנעילה עצמה. סוגר את כל המשקל, זה מדמה אותי מבחינת תחושו של חרב, כל הגוף נוטה לפנים לכיוון הראש, הסכין יוצאת. האפשרות השנייה, רק פרק היד. ואז הסכין יוצאת. אלגנטי. אלגנטי. אוקיי, זו הייתה טכניקה מאוד יפה, אבל מכמה שאפשר לראות, טכניקה שדורשת הרבה מיומנות והרבה אימון. זאת אומרת, זה לא משהו שאתה יכול תוך שבוע-שבועיים לבוא ולשלוט פה ברמה באמת גבוהה. אין ספק שהתרגיל הוא מאוד מורכב, הוא מצריך המון שעות אימון והמון השקעה. מטבע הדברים עוסקים בבנויות לחימה, אז אין דבר שהוא צ'יק וגמרנו. אוקיי, אז בואו ננסה בכל זאת אולי איזושהי טכניקה קצת יותר בסיסית. הטכניקה הבאה היא די בסיסית, היא גם לעניות דעתי טכניקה מאוד יעילה, אך גם מאוד מסוכנת. זה היה נראה מאוד מהיר, תפרט לנו את זה לפרטים. אוקיי, כמו שאמרתי מקודם, אייקידו, הרעיון המרכזי שם בנושא של הגנה עצמית הוא הטיימינג, הוא האייקי, החיבור, התזמון הנכון, לתפוס את הנקודה בזמן הנכון. הרעיון שהוא בא לדקירה, דקירה לאזור הבטן. בשלב הזה, יד אחת מסיטה את המכה, יד השנייה מגיעה לאזור הלסת, ונינה עם התנועה ביחד. מה שקורה, שמתוך האנרציה של התזמון, הוא נכנס ומתקפל כלפי פנימה. כשאתה אומר אנחנו קור אייקידו, אתה מתכוון לשיטה שמפותחת פה בישראל, נכון? נכון, ממציא השיטה הוא סנסי גדי שור, הוא דן 6 ביושינקן אייקידו. הוא פיתח שיטה שכמו שאמרתי נתמכת על העקרונות של ממציא השיטה ובנוסף על תכנים של היושינקן אייקידו.
וכמובן, בנוסף, הוא הוסיף ממשנתו ודברים שהוא ראה לנגד עיניו שהם חסרים במבנה הקיים של היושינקן האייקידו. בסדר תלמור, תודה רבה. יום טוב, אוס. אנחנו אמני לחימה, וכאמני לחימה, הרעיון המרכזי הוא להימנע מעימותים כאלה ואחרים. כי מטבע הדברים, היכולות שלנו והמיומנות שלנו קצת מעל הממוצע בחוץ. במידה ואין שום ברירה אחרת, ואנחנו מרגישים סכנת חיים, אנחנו נבצע מה שנקרא את הפעולה בצורה הכי תכליתית והכי יעילה, כי למעשה בשביל זה אנחנו מגיעים אל המזרון להתאמן.